קדש ורבו. אתה מחפש עובד? מחפש עבודה. אתה בא? אפשר להמשיך ככה. יש לי משפחה, יש לי אישה, יש לי ילדים. יש רק אותך. מה כל כך קשה לך פשוט להגיד לו שילך? הייתי מת. עכשיו אני חי. מה אתה מתפלא על ההון? איך המקום בעולם הבא חוטא? תתן תורה, אתם פושעים! תסתלק! תתפשו!